אורי. מה? שחרר. לא יכול. אתה חייב לשחרר. אבל למה? אתה לא יכול גם להפליק, גם לכתוב, גם לשיר, גם לסגור הופעות, גם לנהל את הפייסבוק ואת האינסטגרם. ועכשיו אתה עוד רוצה לעשות אלבום שלם? מה נסגר? שום דבר, אני פשוט חושב שיש לי חזון ודרך וככה... זה לא קשור, אורי. יש לך להקה. למה אתה לא נותן להם לעשות חלק מהדברים? נותן, נותן. הנה, הם בדיוק מתאמנים עכשיו על שיר חדש. טוב, אבל עכשיו שאתם מקליטים אלבום, אתה יכול לשחרר ולבקש עזרה מאחרים? כן, כן, אבל ממי? ממי שצפה בנו עכשיו?